שלום לכולם, שמי יוני, והיום אנחנו בעוד תרגיל בסדרה שלנו של ה-NeetCode. כרגע אנחנו נמצאים ב-Arrays and Hashing. אנחנו נמשיך לשאלה הבאה, to sum, שאלה של easy. בואו נראה את השאלה. אז אנחנו מקבלים מערך מספרים שלמים, nums, אשר הוא כולל מספרים שלמים בסדר ממוין, למרות שלא חושב שרשום פה. לא משנה, לא רשום פה שממוין. בכל מקרה זה לא משנה כל כך, אפשר למצוא משהו גם יעיל בלי קשר אם זה ממוין או לא. ואנחנו מקבלים טארגט. מה זה אומר? אוקיי, אנחנו צריכים לקחת שני מספרים, אוקיי, מתוך המערך, אשר בסכם שלהם אנחנו נקבל את טארגט. ואנחנו צריכים למצוא את המספרים אשר כמה שיותר יהיו ראשונים. אז בואו נראה. יש לנו לדוגמה את 3, 4, 5 ו-6, אז 3, 4, 5 ו-6, ויש לנו את טארגט 7. אנחנו צריכים ליצור שני מספרים, אשר יכולים להכיל ביחד הם יהיו את 7, כאשר יהיה להם סכם. אז לדוגמה, 3 ו-4, 3 ועוד 4 שווה ל-7, אז אנחנו נחזיר מערך עם שתי המספרים האלה, שתי המספרים האינדקס שלהם, לתוך המספר, אנחנו נחזיר פשוט אותם, כמערך עם שתי מספרים. אותו דבר לדוגמה על nums, עם שלושה מספרים, 4, 5 ו-6, 4 ועוד 6 שווה ל-10, אנחנו נחזיר את האינדקס של 4, 0, והאינדקס של 6, 2, אוקיי? ובואו נראה עוד אחד, nums 5, 5, target 10, output 0, 1. נהדר. טוב. יפה. אז איך אנחנו נבצע את זה, אוקיי? טוב, כרגיל אנחנו נרצה למצוא את הדרך הכי יעילה שיש, ואיך אנחנו נמצא את הדרך הכי יעילה שיש. בואו נראה את הדרך הזאתי. בואו ניקח לדוגמה את המערך, את הדוגמה הזאתי, שיש לנו פה, שאנחנו מקבלים 3, 4, 5 ו-6 וטארגט 7. אז הדרך שלפחות אני חשבתי עליה, בצורה הכי יעילה שיש, היא תגיע עם יעילות של O של N, אוקיי? ו-Space Complexity של גם של O של N. מה זה אומר? אנחנו נבצע איטרציה ראשונה על כלל המערך. עכשיו, מה אנחנו נעשה באינטרציה הזאת? אנחנו עומדים לקחת את כל המספרים אשר נמצאים במערך ולהכניס אותם לתוך hash map. ב-hash map שלנו יש לנו key array ויש לנו value. אז אנחנו נכניס אותו ככה. אנחנו נכניס לדוגמה את 3, אינדקס 0. סבבה? פשוט. עכשיו, כל פעם שאנחנו נכניס, אנחנו נעשה עוד דבר. אנחנו נבצע בדיקה. האם מספר שיש ב3, האם המספר הזה 3, טארגט, סליחה, הטארגט, אשר הוא 7, פחות המספר שהוא כרגע אנחנו נמצאים עליו האינדקס, 3, נמצא במערך. עכשיו, בגלל שהוא לא נמצא, בהאש טייבל, סליחה, בגלל שהוא לא נמצא, 4 עדיין לא נכנס לתוך ההאש טייבל. אנחנו נעבור עליו. ואז אנחנו נמשיך. האם המספר 4, 4 אשר אינדקס 1, נכניס אותו, ואז נשאל האם 4 פחות, 7 סליחה, פחות 4, אנחנו נקבל 3, האם 3 נמצא לנו בתוך ההאש טייבל, והוא כן נמצא בתוך ה-3 טייבל, אז אנחנו נחזיר את 0 ו-1, על פי מי שראשון, אוקיי? כמובן שמן הסתם שהמספר הראשון הוא יהיה המספר שאנחנו נקבל בתוצאה. אז האלגוריתם בתכלס. אז בואו נראה איך אנחנו נבצע את זה. אז קודם כל אנחנו נרצה להגדיר hash map. אז בואו נגדיר שנייה hash map זריז. בואו ננסה הפעם להגדיר את זה בעצמי. ונכניס שני ערכים integer, פסיק, עוד integer. ואנחנו נקרא לו נגיד previous target שווה ל new hash map, פותח סוגר, אני חושב שככה מגדירים את זה. טוב, בסדר גמור. אז לאחר מכן, אחרי שהגדרנו את זה, אנחנו נבצע את האיטרציה הראשונה והאחרונה גם. לא יהיה עוד איטרציות, כי אנחנו כבר בודקים האם הדבר הזה נמצא.
טוב, אז אנחנו נבצע ריצה על כלל המערך, i קטן מנאמס נקודה length i++, כל פעם נעלה ב1 כמובן, ואז מה שאנחנו נעשה דבר ראשון, אנחנו נבצע בדיקה. האם מה שיש לנו בהשמאפ, לא בהשמאפ, סליחה, בפריב t, בפריב t, סליחה, רגע, בפריב, האם יש לנו מה שיש לנו בפריב t, contain key, אנחנו נחפש את ה-key של הטארגט פחות nums i. אוקיי, אם יש לנו אותו, אם טארגט פחות nums i כבר נמצא בפריב t, מה שאנחנו נעשה, פשוט נחזיר. אנחנו נצטרך ליצור גם מערך חדש, אז בואו ניצור שנייה זריז. עכשיו המערך הזה הוא יהיה המערך ההחזר שלנו. int return, בואו נקרא לו read, שווה ל-new int 2, זה הגודל של המערך, ואנחנו נחזיר אנחנו נגדיר אותו ככה, שרת, אולי אפילו נבצע את זה ככה, נראה את זה ככה, ואז רת, בסוגריים אנחנו נכניס, בסוגריים מסוסלות נכניס את nums, את הקי עצמו, אוקיי, של הדבר הזה. אז בואו נרשום prev t נקודה get את הטארגט num פסיק num זי, אוקיי? ואז אם אנחנו כמובן נמצא את זה, אנחנו פשוט נחזיר את ret וזהו. אבל אם לא, אז מה שאנחנו נבצע, אנחנו פשוט נכניס את האיבר שאנחנו כרגע נמצאים עליו לתוך ההשמאפ. אז בואו נראה. put num_i פסיק i. וככה עד שאנחנו נסיים את זה. ואנחנו פשוט נחזיר את ret כרגיל, ונריץ את זה ונבדוק אם זה עובד. אוקיי, יש לנו בעיה ראשונה. illegal statement. בואו נעשה את זה ככה, נגדיר את זה ככה. נראה. אנחנו חייבים לשים את אינטג'ר, את אלה ככה, ונפעיל. בואו נקווה הפעם שזה יעבוד רק. בואו נראה איפה אנחנו. בואו נעתיק פשוט אולי את ההשמאפס מ-W3 School ונקווה לטוב. בואו נראה. אז אני הגדרתי השמאפ כמו שצריך, אני חושב. כן, השמאפ בעצמו מוגדר כמו שצריך. אולי אינטג'ר שרשמתי לא נכון. לא. דווקא הכל סבבה. אוי. צריך לשים סוגריים. שכחתי מזה. בוא נבדוק עכשיו.
נעשה את זה ככה. אוקיי, בוא נראה מה אנחנו קיבלנו. אז your output 3, 4, 5, 6, ואנחנו הוצאנו 0 ו-4. או. כן, הייתי צריך להכניס את I בטעות. לא נורא. אוקיי, זהו, זה עובד. נהדר. accepted. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב, אז זה לגבי השאלה הזאת. עשינו את זה בסך הכל באיטרציה אחת, שזה נהדר. שאלה מאוד נחמדה. עשינו את זה ב-O של N, ו-Space Complexity של O של N גם. בואו נראה אפילו את הליד קוד של זה. תשובה שרשמתי מזמן, בואו נראה איך אנחנו... עם מה שרשמנו פה, מה... האם עומד להיות... מה היעילות של זה, כאילו מה שעשינו. אני אבדוק רק כשזה רץ על האינטרפרטור הזה ספציפית. יופי, זה רץ כמו שצריך. וואו, נהדר, יפה מאוד. טוב, כפי שאתם רואים, מאוד יעיל, זה נהדר. וזהו חבר'ה, אז אנחנו נתראה בפרק הבא, ותודה רבה שצפיתם. ויאללה, ביי.